יעדים ומטרות זה מה שצריך להניע אתכם, ולמעשה יש משפט מאוד יפה שאומר שרוב האנשים מתים בגיל 20 וקוברים אותם בגיל 80, כי אי שם הם איבדו את המטרות ואת היעדים שלהם. כל שאיפה מורכבת ממטרות, והיום אני הולך לדבר איתכם על שאלה שאחד מהעוקבים שלנו שאל אותנו. הוא אומר, אלעד, האם אני יכול להתאים את המטרות תוך כדי תנועה? אז אני אסביר לכם למה הוא התכוון, ואני אענה לכם כמובן את התשובה. אני אתן את זה כמו תמיד דרך סיפור, והסיפור מתחיל בזה שכשאני החלטתי להוריד במשקלי, היעד שלי היה להוריד 15 קילוגרם תוך שנה. התאמצתי מאוד, לקחתי מאמן אישי, לקחתי יועצת תזונה, והאמת שהורדתי 15 קילוגרם הרבה לפני שנה שהצבתי לעצמי. אז מה, באותו רגע מה יקרה אם אני אגיד יאללה הגעתי ליעד ואני מפסיק ואני נח? מן הסתם התוצאות היו הולכות אחורה. לכן מה שעשיתי באותו רגע זה מיד הצבתי יעד, אמרתי טוב בוא נתכנן, אם הורדתי 15 קילוגרם בשמונה חודשים, עד השנה אני רוצה להציב לעצמי להוריד 20 קילוגרם. כשהגעתי ל-20 קילוגרם הגדלתי ואמרתי אני רוצה להוריד יותר, אני רוצה להוריד 25 קילוגרם. בסופו של דבר, לא נשאיר אתכם במתח, סך הכל הורדתי בדבר הזה 27 קילוגרם, כי כל פעם מה שעשיתי זה הייתי מגדיל את היעד ומגדיל את המטרה. אין שום פסול גם בלחתוך את המטרה אחר כך, ואני אסביר למה. אם הצבתם לעצמכם יעד, ואני מדבר לא משנה על בעסקים, בדיאטה או בכל דבר אחר, אם הצבתם לעצמכם יעד ואתם רואים שאתם לא משיגים אותו ונכשלים פעם אחר פעם, מה שיקרה זה שאתם פשוט לא תרצו לשחק את המשחק. אתם פשוט תפרשו. נגיד שהייתי מציב לעצמי יעד לרדת 10 קילו בחודש, ואז לא הייתי מצליח, הייתי יורד רק 6 ולא הייתי מרוצה, אז הייתי אומר יאללה, אז בחודש הזה אני אקרא את עצמי עוד יותר ואני ארד 10 קילו, וברור שאני לא יכול לרדת גם 10 קילו בחודש הזה, ואז הייתי נכשל והייתי אומר, הדיאטה הזאת לא בשבילי, אני לא מספיק רציני. אבל אם הייתי אומר, אוקיי, כנראה שהיעד שהצבתי בהתחלה, 10 קילו לרדת בחודש, הוא לא היה יעד ריאלי, 6 קילוגרם זה יפה, בוא נתמיד בזה ונרד גם חודש הבא 6 קילוגרם. אולי נרד רק 5, כי זה לא הגיוני להמשיך לרדת בקצב הזה. ואז היה לי ווין, היה לי הישג, הייתה לי תחושה של הצלחה, מה שהיה נותן לי דלק להמשיך בדבר הזה. הרבה פעמים צריך לעשות התאמה של היעדים. יכול להיות שהצבתם לעצמכם יעד בתחילת השנה לגדול במיליון שקלים, אבל בסופו של דבר זה לא הלך לכם כל כך, ואתם עברתם חצי שנה וגדלתם רק ב-300,000 שקלים. במקום לוותר על המשחק, שבו מחדש, תעריכו את המצב, תתאימו את היעדים ותגדירו יעדים חדשים. זה מה שיעזור לכם להגיע ליעדים ולמטרות שלכם ולא שום דבר אחר. רוב האנשים מכריזים על איזה מטרה ואז הולכים פשוט לעבוד קשה או לא ממש קשה, ובסופו של דבר לא מגיעים ליעדים שלהם. אין שום פסול בלהתאים את היעדים שלכם. אבל לפני שאנחנו מסיימים, משהו מאוד חשוב. היעדים צריכים להיות מחולקים ולא שנתיים. לא ליעדים חודשיים, אלא ליעדים שבועיים או אפילו יעדים יומיים. נאמר, אם דיברתי על הדיאטה, לא הייתי שוקל את עצמי על בסיס יומי כי זה לא הגיוני, יכול להיות תנודות מאוד גדולות. כן הייתי שוקל את עצמי על בסיס שבועי, והבסיס השבועי נתן לי מוטיבציה. לא הייתי מחכה שיעבור חודש כדי לדעת מה המצבים. אם אתם נמצאים בעסקים זה בדיוק אותו דבר. גם את העסק שלי אני בודק על בסיס שבועי. חברים, יש 52 שבועות בשנה ורק 12 חודשים. אתם רוצים שיהיו לכם 52 הזדמנויות לשפר ולא 12. אז הנה שיעור על יעדים, תדעו להתאים את היעדים שלכם לטובה או לרעה, העיקר שהיעד יהיה משהו מושג, ואז לאט לאט תגדילו. אנחנו נתראה בשיעור של מחר, שיהיה יום שמח. ביי ביי.